על כך תדבר עם האלוף במילואים יאיר נווה. הוא היה עד לא מכבר אלוף פיקוד המרכז, הוא היה נסע בתפקיד אחר של אלוף פיקוד העורף. נווה הוא בוגר ישיבה תיכונית, איש גולני, היה מ"פ מלחמת לבנון הראשונה, פיקד על חטיבת גולני, היה קצין חי"ר וצנחנים ראשי. הוא נמנה עם מתכנני תוכנית ההתנתקות ועמד בראש פיקוד מרכז גם בזמן פינוי עמונה. ותודה שבאת לאולפנינו. לפני 4 חודשים שוחררת? לא, השתחררתי לפני קרוב ל8 חודשים, ואחרי חופשת שחרור אני בעצם חודש. כשראש הממשלה אומר שההכרעה קרובה, איזה צורה יש להכרעה הזו? טוב, אני חושב שהבעיה בעזה מתחילה, כמו בלבנון, בבעיית לבנון האחרונה, מעצם הגדרת המצב. ותרשה לי לומר על זה 2 מילים. אנחנו עדיין לא הגדרנו מה המצב בעזה. האם אנחנו נמצאים בביטחון שוטף, האם אנחנו נמצאים בלחימה בטרור, או נמצאים במלחמה מוגבלת. לטעמי, מקצועית, אנחנו בתוך מלחמה מוגבלת, באזור מסוים, מלחמה שבה יש ישות מצד אחד, שמליכה עליה את החמאס, ומצד שני אזרחים. זאת המציאות. מהרגע שבו, גם בדרג הצבאי וגם בדרג המדיני, נסכים על המצב, הדברים בהמשך יהיו פחות מסובכים לכולנו. אז בוא נאמר שהסכמנו על המצב, וזו מלחמה מוגבלת, שגם ממשלת ישראל תכיר בקבינט הביטחוני, כולם יכירו כמלחמה מוגבלת. מה אז, באיזה צורה תלבש ההכרעה? אם אנחנו מדברים על מלחמה מוגבלת, אז בואו נלך צעד אחד קדימה ונלך לדיני המלחמה הבינלאומיים ונפעל לאורם. ואז נראה שמשרת הפעילות שלנו היא הרבה יותר חופשית ומשוחררת ממה שאנחנו מכירים היום בין בג"ץ לבין מה שמבוצע בפועל בקרקע. ונראה שניתן להפעיל כמעט את כל הפעילויות הלא אלימות, שדובר עליהם אנרגיה, חשמל וכספים ודברים אחרים, טרם בואנו להפעיל פעילות אלימה. כלומר להדק את המצור. להחליט ולבצע את כל אותן פעילויות שמדינה תעשה חיובי, שמדינה מותר לה לעשות מול ישות אחרת על פי חוקי המלחמה הבינלאומיים. ולאחר מכן להפעיל אש מול מקורות הירי, תוך הימנעות מפגיעה באזרחים מסביב. וגם זה לא מבוצע היום. לא, זה לחלוטין לא מבוצע היום. היום התפיסה היא שאני לא מבצע שום ירי, אלא אם כן אני בטוח שאני פוגע במי שצריך. במלחמה אני מבצע ירי אל מקורות האש, תוך מאמץ מרבי ומיטבי להקטין את הפגיעה באזרחים. זה לחלוטין שונה. זה הרבה יותר דומה למה שעשינו בלבנון רק לפני 2 ובסוף מגיעים לפעילות אלימה. לגבי פעילות אלימה, כדי שהדברים יהיו ברורים לעם ישראל, אין מושג כזה פעולה בעזה. מי שקורא לסיפור בעזה פעולה, שוב פעם מתייחס לרטוריקה של מצב של ביטחון שוטף. בעזה אנחנו מדברים על מלחמה, על שהייה ארוכה, של חודשים, של אולי יותר מחודשים, של תקופה שבה אנחנו מכניסים את המודיעין עמוק עמוק לתוך השטח, שבה אנחנו בעצם מטפלים בכל קיני הטרור ובקיני ההתחמשות שלו. זאת מציאות שעניינה לא ימים ולא שבועות. הרי ניסינו את זה בלבנון, בזמנו, לאחר מלחמת לבנון הראשונה. ניסינו את זה, שהיינו שם שנים, 18 שנה. ואומנם מול הפעילות ומול הבעיה המיידית שהייתה בלבנון, כל אזור הביטחון הוא נשא פירות. בעובדה, הבעיה באזור הביטחון הפכה להיות בעיה טקטית ולא בעיה אסטרטגית. אני לא זוכר שדיווחו בלונדון וקירשנבאום על כל ירי שבוצע בלבנון על מערב של כוחותינו, או בתוכנית אחרת. זה לא בוצע. היום כל קסאם שנורא בעזה הוא ישר נורא על אזרחים, והופך מבעיה לטקטית לבעיה אסטרטגית. התווך הטקטי לא קיים לנו. ולכן, בניגוד לטענה שזה דומה לסיפור בלבנון, זה ממש לא. פה אנחנו נמצאים במצב שונה, לטעמי במצב של מלחמה, ולפני שמתחילים לתכנן כל מיני דברים מסובכים, בואו נבין את המצב, נגזור ממנו את דפוסי הפעולה הנורמטיביים והחוקיים. מכך שאתה נתלה בהגדרה משפטית, אם ממשלת ישראל תכריז בישיבתה ביום ראשון הבא, זה איננו עימות מוגבל אלא מלחמה מצומצמת, או אני יודע מה, תפרחת החרגו, אני לא יודע. אז מה, העולם מיד מתייחס אלינו אחרת? הצבא נערך אחרת? למה זה חשוב? אירון, אנחנו נמצאים במצב, לדעתי, קרוב
לאותה מציאות שבה אנחנו צריכים לראות מה טוב ליהודים לפני שמה נוח וטוב לגויים. אנחנו נמצאים במצב שבו מדינת ישראל לא עומדת במשימת היסוד שלה, שלשמה היא נבנתה, קרי על הגנה על חלק מאזרחיה. זה לא מצב פשוט, זה מצב מורכב, שלטעמי נכון לבדוק בו קודם מה טוב ליהודים. הגדרת מצב היא לא רק משפטית, היא נורמטיבית, היא מוסרית, היא עקרונית בהיבט של התגייסות העם סביב העניין, היא עניין קונצנזואלי, היא מסדרת את המערכות מהראש דרך הלב ועד הידיים והרגליים הפועלים. ולכן אני חושב שזה עניין מהותי. לצערנו נדרשנו אליו גם כאחד מהלקחים הראשונים אחרי מלחמת לבנון השנייה. כן. נדמה לי שיש לך ביקורת על כלל אופן קבלת ההחלטות וקביעת המטרות וההגדרות של המדיניות הישראלית בשנים האחרונות. זה לא המקרה הראשון ולא היחיד. הביקורת שלי בעיקרה לגבי המציאות שנקלענו אליה חברתית, שהיא מחשקת את יכולת קבלת ההחלטות. כן. ולטעמי בהחלטות שקשורות לחיי אדם, הגענו למצב שאם הקיר מאחורינו לא זוקף את קומתנו, אז אנחנו לא מחליטים בקומה זקופה. כן. ואם אין לך מצב של חוסר ברירה, אנחנו נמנעים מלהחליט. ולכן, אפריורית, מפעילות יוזמת, קצרה, עניינית, אנחנו נגררים לפעילות של תודה רבה לך. תודה רבה לכם.